מספרים על בחור צעיר, יהודי, שנקלע לאחד הרובעים בארצות הברית, רובע מפחיד. שעת לילה מאוחרת, הוא הולך כולו מפרפר, ופתאום צץ מולו קושי גבה קומה, מבט רע, והוא לוחש לו, אתה מת, אתה יהודי, ואני שונא יהודי. אתם נוגעים להגיד שמה ישראל, אז תגיד. והיהודי, הבחור מתחיל לראות ולבקש, ומה עשיתי, ותרחם עליי. ופתאום, המבט של הבחור משתנה, והוא מחייך וצוחק, ואומר, תודה אבא שלי, תודה. אומר לקושי, מה תודה? אומר לו, אבא שלי הוא קצת קשור למשטרה. אומר לקושי, סור, אז מה? אז מוציא הבחור אקדח, ומחבר לו משתיק קול, והקושי פותח את העיניים, אומר לו, אתה רואה, זה אמיתי? אני אראה לך, זה אמיתי לגמרי. והבחור לא יורה על איזה קרש שהיה שם, והקרש מתנפץ, וזה גורם לקושי לברוח. מה היה פה? הקושי יכול לפגוע בבחור כל זמן שזה מגע ידיים, אבל מול אקדח הקושי לא יכול לעשות שום דבר. אקדח זה נשק, ומול נשק אי אפשר להתמודד. אמרתי בסרטון הקודם שתפילה זה נשק. זה נשק עוצמתי שהציבור לא באמת מאמין בכוח של זה. לא באמת מאמין שאדם ששקוע בתוך תאוות קשות, יצרים אפלים, מידות רעות, יכול לצאת בכוח התפילה. אבל יעידו על זה הרבה אנשים שאנחנו מסתכלים על הפנים שלהם, מבחינה חזותית אתה רואה פנים של צדיק ממש, צדיק. אבל על הגב שלו אתה רואה פתאום איזה מין כתובת קעקע מאוד מכוערת. הוא אומר לך, כן, אני הייתי פעם אדם מאוד רחוק מאלוקים, מאוד רחוק. והשתניתי. הוא אומר לו, אבל איך אתה יצאת מכל החטאים שלך? לא באמת, ספר לי, בני, איך יצאת מכל החטאים שלך? אני רואה לך שאתה לא כועס ואתה לא גבתן, ואין לך תאוות, איך יצאת? היית שקוע בתוך הבוץ של העבירות. אז הוא אומר לך דבר פשוט, אמרו לי, יש כתובת אחת בעולם שתעזור לי, בורעולם. ובורעולם ייקח אותי ויעזור לי בתנאי שאני אבוא בעקשנות לנהל איתו שיחות. והייתי נופל בעבירות ובמידות רעות, אבל הייתי כל פעם בא אליו ומתחנן, אומר לו, אבא תעזור לי, אבא תרחם עליי, אין לי כתובת אחרת, תושיע אותי מהתאווה הזו ומהחטא הזה. והייתי מרבה בתפילה ועוד פעם מרבה ועוד פעם מרבה, וראיתי שהוא מושיע אותי. לאט לאט, זה לא עובר לבת אחת, אלוקים לא חייב לאף אחד שום דבר, אבל אלוקים רוצה לעזור. כתוב שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אחד ההסברים היותר עמוקים בזה, שהכל בידי אלוקים להחליט, לתת לי, לא לתת לי. אבל יראת שמיים, קרבה לבורא, להתרחק מעבירות, הוא כביכול חייב לתת לי. כי מה אני מבקש? אני מבקש שתקרב אליו, למה שלא ייתן לי? צריך סבלנות, צריך להיות עקשנות, אבל אנחנו נזכה לזה אם נהיה עקשנים. בהצלחה לכולם.